רוצה לשרוד, רוצה לגבור על מרינה ועל דן, עליה ורמושה, מושיק ועידן, ולא אכפת להיות חודשיים בלי מזון, כי מה שבא לי לעשות זה רק מיליון. במשימה כדאי מאוד לזכות בחסינות, אבל בשביל מה השרשרת ההתרשתות? שווה מאוד לזכות גם במשימת הפרס, לשוט עם נעמה לי על סירת מפרס. אבל הכי חשוב לא להיות מודח, יוצאי סבנה לא צלחו את זה כל כך, כי אל תיינו יוצאי ג'יברו השתלטו, לשום בגידה בהצבעה לא התפתו. תראו את התחת של המדינה, חיברו אליו בלון והוא ישר נכנע, ואיך שבא לעומר להקים, כשריקה הרת את הפה של הענקים, ונועם על היא המתים נהיה כוכב, הוא מנצח כל מודח טרי בקרב, לבד כל כך הרבה זמן איך לא מתאשפז, מזל שאלוהים ברא לו את העז, וגם שלח לו איזה כבש או כבשה. בצחוק יעל אני מבקש ממך סליחה, והמנחת המשימות הוא משדר כאילו ביירן מינכן נגד מנצ'סטר. רוצה לגבור על טינה וסיוון, על אלכס שחר מולי וגיא זילברמן, גם להעיף את מאיה ואת יואב בר, ולבסוף גם לנצח את הגמר.